You're done, okay? You do it. שחר, מה קורה? אתה מוכן? אני צריכה לצאת. אמרתי לך שזה לא נסגר. לא נורא, תלך היום ככה, נסדר את זה כשתחזור. לא רוצה, תביא לי את התיק השני. איך אני אביא לך אותו עכשיו, שחר? לא יודע איך. למה לא הערת אותי? אמרתי לך 1000 פעם, שימי שעון. זה בכלל לא התיק שרציתי. Rita, you give the kind medicine already? למה לא? קייץ אותו בכלל? רגע, מיכל, בואי תראי מה הוא רוצה. קצת לאבא את התרופה? לא, נו, יוחיים. Okay, okay. אני לא הולך. תעזרי לו עם התיק, טוב, אני מאחרת. תודה. איפה המכונה שלך? למה אתה מתעקש עם הסכין? כן. מדברת. כן. אני כמה דקות אצלכם. אני יוצאת. כן, דוד. ביי. אין עוד הרבה, רנדי ימשיך טוב. הוא שיפץ פה הכל, עשה צלם בקירות, ריצוף, צנרת חדשה. כמה זמן הם גרו פה? פחות מחודש. רואים שהדירה במצב טוב. כן, אבל הדירה יחסית קטנה. זוג צעיר זה אידיאלי. מה עם הדירה בביאליק? הסלון היה שם יותר גדול. חדרים קטנים. אבא, מה אתה אומר? ריטה צודקת, זאת התחלה טובה. יש על מה לדבר איתו? אפשר לנסות להוריד קצת. אדם, אתם לא חייבים להחליט עכשיו. קחו את הזמן, תחשבו על זה. תייעצו עם ריטה. בטח, קחו את הזמן. אני מאחרת. טוב. תודה רבה, ריטה. אנחנו נהיה איתך בקשר לקראת הסוף שבוע. אבא, אתה בא? אני אבוא אחר כך. אני אעבור על הרשימה של הדירות עם ריטה, ונראה אולי נספיק לראות עוד משהו באזור. אם תראה משהו טוב, תתקשר. אוקיי. חכה רגע. אזכיר לך שמנחם מגיע למשרד ב-11, מסור את המסמכים. תעשה טובה, תפתח כבר את הכפתור הזה. בן שלך כזה עקשן. מה אתה צוחק? אני למדתי ממך איך להתלבש. כן, ריטה, המון תודה. מדברת. את בטוחה? את יכולה לבדוק את זה שוב?
בשבועיים? שבועיים זה המון זמן. אבל אני הבאתי את התיק. דחוף, בטח שזה דחוף. את חדשה, אז תדברי עם הרופא שלו. אני יכולה לדבר איתו? אפשר לדבר עם דוקטור קורנפלד? טוב, אז תגידי לו שיתקשר אליי ברגע שהוא מתפנה. תגידי לו ריטה, הוא יודע. את בסדר? ככה זה פקידה חדשה. יש איזה טיפול ניסיוני חדש. מנסים מה שאפשר. את צריכה שאני אדבר עם מישהו? לא, זה בסדר. אז מה זה? זה רציני ביניהם? רחלי? היא משגעת לו את הראש. אני לא יודע מאיפה הוא מוצא אותנו. מתי החתונה? סוף אוגוסט. אבל אני לא מודאג. יש לה את כל החיים להתחבט. לפני שאני שוכח. מה זה? ההופעה שלו מ-66. צילמו את זה? הקליטו. יש לי חבר בארכיון של הרדיו. ישר חשבתי עלייך. אני הייתי מטורפת עליו. אני יודע. טוב, אני אסיים איתו ונקפוץ לשם. עזבי ריטה, לא היום, אני גם ככה צריך לזוז. יש את הדירה בפינסקר שרציתי להראות לכם. פעם אחרת. ריטה, אני יודע שאת עסוקה. בוא נלך לאכול משהו בערב. יש מסעדה איטלקית מצוינת ליד הבית שלי. איזה מסעדה, דוד, אין לי רגע לנשום. אני לא יודעת. נו, מה לא יודעת? זה רק מסעדה. בואי תנקי את הראש שלך שעה-שעתיים. אני לא חושבת שיהיה לי זמן. ההצעה שלי תקפה מתי שאת רוצה. עוד פעם מושיב אותו ככה. Mama. Hi. Why this? Why no... תעזרי לי, איך אומרים את זה? רנדי, face to the garden, אוקיי? מה? בואו נעלה. שלום, מה שלומכם? מה זה, ראיתם מה הולך פה? מי משתין פה? אני לא מבינה, אני בחיי, אני אקרא למשטרה, שיביאו בלש פרטי מצידי. את יודעת אם מתקדם אולי משהו עם מעלית? את יודעת שמבחינתי אין שום בעיה, שיעלה מה שיעלה. זה השכנים מקומה ראשונה שלא רוצים. את אישה חזקה. שואל, אמא. מה, תדאגי שתהיה מעלית. שחר. אחר. שה.
שע. שחר. יופי. עכשיו תגיד מיכל. מי? מיכל. חמלה. Rita, you remember I'm not coming tomorrow? זוכרת שהוא לא בא מחר? כן, אוקיי. מה עם הטיול הזה מחר? את יוצאת או לא? אני לא יודעת עדיין. צריכה להביא מטפל שיודע עברית. מדברת איתו מה זה מצחיק. בשביל זה חשוב שתלמד אנגלית. הכי טוב אם היית יודעת נפאלית. תכף כולנו נדע נפאלית. אתה יודע שהוא עובר לגור איתנו. מי? רנדי, איפה הוא ישן? איתך בחדר. מצחיק. בשביל מה את אומרת לו דבר כזה? אף אחד עוד לא עובר לגור פה. אפשר לחשוב מה הוא כבר עושה. עוזר לאבא. אמא יכולה לעזור לו לבד. שחר, האוכל שלך מתקרר. הבאתי לך הפתעה. Oh, it's total. total. איפה הבאת את זה? זו בת, מצאתי אותה בחצר של בית ספר. איך אתה יודע שזה בת? תסתכלי, רואים לפי הזנב. It's good for Tata. יס. צב, אבא. תגיד צב. צב. אב. צב, כן. אב. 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 אח! It's okay. To time, but here today. את בערב הבית? קבעתי עם אודי, למה? הבטחתי לדוד שאני אעזור לו עם הדירה. עוד לא מצא? הוא מחפש בשביל הבן שלו. יכולה להגיד לאודי שיבוא לפה? Rita, can't wait for you. אתה תתקרר ככה, צריך מגבת. מיכל, תביאי מגבת. לאן אתה הולך? עשית שיעורים? כן. דוד? איכס, יא מגעיל, זה אתה?
לא נסגר. תנסי עכשיו. תגידי לרנדי שייתן לו את הכדורים לפני שהוא הולך? אל תסתובבי ככה לידו. שימי עלייך משהו. אני לא חוזרת מאוחר. שלום. קיצור, זה הכל התחיל מהאבא שלי. היה אוסף את כל הילדים בשכונה, מושיב אותנו על הדשא, מתחיל לספר בדיחות. זה מה שהוא אוהב לעשות. בשביל זה הוא חי. אבא שלך היה איש שמח. היה. לא, לא. אני לא יכולה. את חייבת. טעים? אמרתי לך. אז בקשר לדירה, אפילו סתם בתור השקעה, מה את אומרת? זה אזור נחמד. הרבה צעירים. הכי גר בתקופה. חזי. וואי, שיקר חזי. מה שלמה? בסדר. עדיין בבנק. פעם האחרונה שראיתי אותו, הייתה בעצם בחתונה של הבת שלו. של מיקי. מתי זה היה? 3 שנים. נכון. חיפשתי אותך כל הערב, אפילו בחופה לא היית. זאת הייתה הפעם הראשונה שניתחו את החייל. תודה על הארוחה, היה לי טעים. לא אכלת כלום. ריטה. אמא בבית? בואי איתי למטה. מה זה? מי עשה את זה? תראי, אם זה לא ירד, יש לי צבע לבן בבית שאפשר לצבוע מעל. זה בסדר, לילה טוב. למה את לא ישנה?
צריכה כסף לטיול. בסדר. מתי אמרת שזה? מחר. ומי יהיה עם אבא?